היי, אני עידן. ואני מיכל. וביחד אנחנו מקליטים את הסיפור הכי אישי שתקבלו אי פעם. עם השם של הילד או הילדה שלכם, הדברים שהם אוהבים, ואפילו המקום שהם גרים בו. זה מוקלט בקולי. או בקולי, אם תבחרו בי. ואנחנו שולחים לכם את זה מוכן, תוך 24 שעות. המיזם שלנו, My Little Story, נולד כדי לעזור להורים להעניק לילדים רגעים מרגשים ומשמעותיים דרך סיפור. סיפור חווייתי ומוקלט, שמכניס אותם לעולם דמיוני, אבל כזה שמבוסס על החיים האמיתיים שלהם. סיפור שאפשר לחזק דרכו ביטחון עצמי, ללמד הרגלים בריאים, או פשוט להרגיע לפני השינה. למשל, ילד שקשה לו להיפרד מההורים בבוקר, הסיפור יספר על גיבור שמגלה כמה הוא עצמאי ואמיץ. או ילדה שחולמת להיות אסטרונאוטית, תנו לה לשמוע סיפור שבו היא כבר בדרך לכוכבים. אתם בוחרים את הנושא, אנחנו דואגים לכתוב ולהקליט. בא לכם לנסות? מוזמנים לבקר בדף המפורט שלנו, למלא את טופס הבקשה לסיפור, ותוך 24 שעות זה אצלכם. קובץ אודיו אישי ומוכן להשמעה. אנחנו מחכים לכם. להתראות.